ישמח שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יברך כל בעל הברכה השנתית שהפצה את המעיינות. זכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות, סוף השמחות, אמן כן יהי רצון. השיעור היומי תרע"ב. תארה בנופת ודבש. בושת באים לגן עדן, אומר רבה יקר רבי יורם וחי זכות להגן עלינו משם בעל התניא. ממשיך בעל התניא להסביר כל החלק במתת, מה מבטא, וריש הדיל אין המוחין בבחינת חומה בינה ודעת, אורו של מתת, או בבחינת המוחין דיינו חומה בינה ודעת, שהם פנימיות ההלכות בסדם וטעמי. גם בחלק המשנה יש את הפשט של המשנה, ויש את הפנימיות והסוד שבמשנה. כי כל הלכה מעבר לפשט שלה, ולהסביר שחזל נתנו בטעמים כתובים ושעשו בפוסקים, יש עוד טעמים רוחניים שרק מעט מהם ידועים לנו. אבל כשמשיח בו בעזרת השם יזכו דברים פנימיים יותר, וימדו את אותם משניות עם כל הסברים של פנימיות וסודות התורה. וכן בכל שאר חלקי התורה המשיח יגלה את הרזה ופנימיות התורה. אך צריך לדעת שלא כולם יזכו להבין אותו באופן שווה. לכל אחד יזכה להבין להשיג לפי הכנתו לפני ביאת המשיח. והכנה להבין את הפנימיות שהתגלה המשיח על ידי לימוד התורה נגלית לנו היום. וכפי הכלים שהאדם מכין היום, כך הוא יזכה לקבל את השפע. בדומה לכך מסביר אדמו"ר הזקן בספרו ליקוטי תורה ושיר השירים, שעניין לימוד התורה של הנשמות בגן עדן והשגת פנימיות טעמי התורה. וכל מילה שאדם מבין בלימוד, בלימוד הגמרא כאן בעולם הזה, יוצר אצלו כלים שעל ידו הוא יזכה להבין פנימיות התורה שמסבירת בגן עדן. ולכן אמרו חז"ל בפסחים, עכשיו מי שבא לאחד תלמודו בידו, למה? כי התפקיד שלנו בעולם הזה הוא לייצר כלים, את השפע והאורות שיתמלאו בכלים, זה כבר יעשה הקדוש ברוך הוא. לכן, אם אדם יעלה לשמיים לאחר פטירתו ללא כלים, לא יהיה יכול לשים את השפע, הוא לא יוכל לקבל כלום. וגם אם הוא איש טוב ונחמד, אם אין לו כלים, לא ייתן לו שפע. כפי שאמרנו, כלים הם לימוד המקרא, משנה, תלמוד, השולחן ערוך, חזר, כל חלקי התורה הקדושה. לכן אסור שאדם ילך, אפילו יום אחד ילך לו יום לאיבוד, אלא בכל יום צריך לקבוע עיתים ללימוד התורה, שהרי אף אדם לא רוצה שיגרע מחלקו למעלה. לכן, גם אם צריך עזרה בבית וכדומה, תעזור, אבל אחר כך תלך ללמוד. לכן תתמסר, אם תתמסר ללימוד תורה קרוב, תזכה שקוראים בך דברי המשנה, כל המקבע על עבוד תורה, מעביר ממנו על מלכות ועוד דרך ארץ. אגב, מה שמסביר בעתן, יש את טעמי הלכות בסודן, הקשור לבחינת חורמה בין הוודעת, היינו למוח בא, למה אותנו שככל שמוחו שלומד אותו יותר זך ונקי, כך יזכה יותר להבין את טעמי התורה וסודותיה יותר לעומק. יש אנשים שיש להם מוח זך, ברור וצלול, כמו שרואים את זה בני תורה אמיתיים. יש להם כמה סיבות, ואחד מהם, יש לזה כמה סיבות, אחד מהם, פן שהם אוכלים מאכלים עדינים ופשוטים, שונים מאנשים אחרים שאוכלים בשרים, שותים משקאות חריפים, ומשפיע על זכות ובריאות שכלם. עכשיו המאכלים שאדם אוכל נוצר דם בגופו, ואדם מובחר ביותר הולך למוח. סיבה נוספת שהמוח של בני תורה אמיתיים נקי וטוב, פני שהם לא מכניסים למוח של מחשבות זרות ואירועים רעים, אלא כל ימים הם רק עוסקים בתורה ובעבודת השם, ממלאים את מוחם רק בדברי תורה ורצון השם. וגם שכבר נצרח להם לעסוק בעניין העולם הזה, כמו אכילה ושינה וכדומה, הם עושים זאת לשם שמיים, כדי שיהיה להם כוח ובריאות לעבודת השם. אדם שנוהג בדרך זו, איבריו יתקדשו, צלם אלוהים על ראשו, וזה סמל שבין תורה אמיתי. ולכן, שמתברך מאוד אוהב לקיים, מאוד אוהב את בני התורה אמיתיים, ומגן עליהם, שומר עליהם, כמו שכתוב, חולנו מלאך עוד מהצבים לרעב ויחל יצאים. והם שמורים מגינים על כל הדור בזכות תורתם וקדושתם. ואף הפי שכעת לא ניכרת כל כך מעלתם של אותם בני תורה שבזכותם כל הדור מוגן, לעתיד יכירו בגדולתם. כמו שאמרו מדרש רבה שיר השירים, מה שנאמר שחרות כהורים ולא תמינה החכמים, שאף הפי שנראים כהורים ושחורים בעולם הזה, עתיד לבוא מראים כלפידים כברקים ירוצצו. ממשיך בעל התניא ואומר להסביר מה מבטא כל חלק במתת? פטרת גדפין דחילו ורחימו, שתי הכנפיים מכוונות כנגד היראה והאהבה. אין העילה שהם רחימו, אותה ראשונה שבשם עושה מידת האהבה שזה מהבינה, והיא תתה, היא יראת אותה. ואותה האחרונה בשם השם היא
הוויה הרומזת עמדת העירה, דנו מדרגה התחתונה שבעירה, שהוא מלכות שמיים ופחד השם כי פחד המלך, דרך משל שהיא יראה חיצונית ונגלית, מה שאין כן יראה אלה המדרגה העליונה, שבעירה היא רבושת, שהוא ירם וחמה שמתבייש מגדולתו של השם יתברך, לגדולתו נחקר. אדם שירם הקדוש ברוך בגלל שיש לו בושת פנים ממנו, הוא מרגיש שהקדוש ברוך נמצא בכל מקום, מלא, הוא ירם יתבייש מלפניו, אדם כזה יזהר מלאכתו אפילו בחדר חדרים, כי גם שם נמצא הקדוש ברוך הוא, כדיבור הגמרא, כל אדם מתבייש לו מרא וחוטא. לכן סימן יפה לאדם שהוא ביישן, כי מידת בושת פנים הוא ראה שהאדם הזה נוצר בטהרה, שנמעזות פנים שמידע על האדם שהוא נוצר שלו בטהרה. לפעמים יש ילד שנוהג בעזות, לפעמים זה מאפיין שהוא נפל במקום לא טוב של ענייני קדושה, אותו דבר בנות. לצרות חכמים איך לנהוגים הבית, תמיד, תמיד יותר אני. לכבד אותם מאוד מחד, מאידך, תמיד יד על הדופק. וגם הוא תמיד חכם, אם יש בו עזות פנים. סימן שהוא נוצר שלו בטהרה, כי כל עזות פנים שהוא עכשיו בטומאה. כשלא שומר קריות הלכות טהרת המשפחה, תוצאות רואים מאוחר יותר בילדים שמזה פנים. יש הרבה אנשים שאינם דתיים כלל, והם מאוד בישנים, כמו שאימא שלנו הייתה מאוד צדיקה, וזהירה בכל הקשור לטהרתה. אף הפי שדברים אחרים בכלל לא שומרה, והטהרה היא מאוד הקפידה, לכן זכתה לילדים בישנים, מי שיש לו בושת פנים. גם אין לו שום קשר לדעת, יותר טוב מאלף שומרים מצוות, שמחבלו מדקדקים מצוות, לכן אין להם בושת פנים. כי חזל אומרים, שדם שיש לו בושת פנים הולך לגן עדן, מי שלא עשות פנים ילך לגיהנום, לכן מי שמבחין שקיימת בו מידה של עשות פנים מתחנן להשם יתברך ומעמק ליבו, שיקח ממנו וינסוך בו בושה אמיתית, יתבייש מהקדוש ברוך הוא שמלוא כל הארץ כבודו מביט עליו ובוחן כלות בלב עם עבדו כראוי. נמצאנו למדים שיראת הבושת היא מעלה גדולה ועליונה עד מאוד, כפי שמשיר בעלתניה ואומר שירה זו אם אני אסתרות להשם אלינו, והיא יראת הבושת היא אפילו למעלה מידת האהבה נזכרת לה, שהמקומה של יראה זו הוא בחוכמה אלה שעליה רומזת הרציוד ששם הבא ברוך הוא, כמו שכתוב ברי מהם לסיכום האור הגנוז א', כל חלק בתורה גם נגלה וגם נסתר, מלבד חלק הפשט שבו יש בו גם דברי בדים עמוקים פנימיות וסוד, עתיד לבוא שיבוא משיח, כולם ילמדו את החלק הפנימי יותר שבפשט, אבל לא כל אחד יזכה להבין את זה בשווה, אלא כל אחד יבין לפי הכלים שיחיד בעולם הזה, הידי לימוד חלק הנגלה שבתורה. ב' כל מילה של לימוד והבנה של תורה בעולם הזה יצורת כלי, שאיתם האדם יכול להבין את כל הלימוד בעולם הבא. ככל שהדבר שאדם לומד יותר חלקים בתורה, הכלים גדלים יותר, וכן אסור להפסיד שום רגע ושום יום בלימוד התורה, כדי שלא יגרר חלק מהעולם הבא. ג' ככל שמוחו של האדם זך יותר ונקי יותר, כך הוא זוכר יותר להבין טעמי התורה וסודותיה, מוח זך ונקי, מקבלים רק כאשר אוכלים בקדושה. כן, כאשר ממלאים את הראש רק בדברי תורה ורצון השם. ועוד, שכל מעשיו לשם שמיים כדי שיהיה לו כוח לעבוד את השם. בני התורה הם אהובים מאוד אצל השם, הוא שומר ומגן עליהם. הם שומרים ומגינים על כל הדור בזכות התורה שלהם. אפילו שהמעלה שלהם כרגע לא נכירת, עתיד לבוא, כולם יכירו מעל אדם. היי, מידת הבושה הטובה היא מאוד, ומעידה על האדם שנוצר בטהרה גמורה. אדם כזה בעל יראת שמיים גדולה. שאדם כזה יזהר מלאכתו אפילו בחדר חדרים. לכן אם אדם רואה שאין לו בושת פנים, רואה שיבכה ויתחנן השם שיקח ממנו את העזות פנים וישים במקומה בושה. יפה מאוד, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.